אלון בן דוד, פרשננו הצבאי, יממה לאחר חיסול נסראללה, תמונת מצב עדכני של מצב הלחימה. לישראל קודם כל יש הזדמנות באמת לעצב מחדש את המזרח התיכון, ואולי גם לשנות את מקומו של חיזבאללה במערך הכוחות שעומד מולנו, אולי גם של איראן. כשאנחנו רואים את הירי של חיזבאללה ביממה האחרונה, זה לא מה שהוא היה רוצה לשגר על החיסול של הצמרת, וזה לא גם מה שהוא יכול לשגר. הוא יכול יותר. יש לו כן פגיעה מסוימת ביכולות המבצעיות, הבעיה העיקרית שלו כרגע היא מי נותן את הפקודות. כלומר, יש ניסיון של האשם ספי הדין לקבל פיקוד על הארגון הזה ולהוציא פקודות לאנשים. זה עוד לא ממש עובד, ומה שראינו היום, הלוואי וכך תראה המשך המלחמה, אבל אי אפשר לסמוך על זה. כלומר, יש עדיין לחיזבאללה יכולות הרבה יותר משמעותיות ממה שהוא יפגין עד עכשיו, ויכול להיות שאנחנו נראה אותם בימים הקרובים, ויכול להיות שלא, כי הארגון הזה בעצמו עכשיו נמצא באיזו תחושה של הישרדות ומצוקה. הוא לא בטוח האם נכון להמשיך במערכה, כי אולי הוא יושמד. ואכן, התוכניות של צה"ל הם לא לעצור, כלומר להמשיך ולגרוע יכולות. גם אנשים, ראינו שני חיסולים היום, גם של בכיר במועצה העליונה של חיזבאללה, גם של איש במערכה המודיעין של חיזבאללה. ראינו עוד פגיעה במחסנים. סגר דה פקטו שישראל מטילה ללבנון, כאשר היא חוסמת את מעברי הגבול היבשתיים מסוריה ללבנון, וגם עוצרת מטוס איראני בדרכו לנחיתה בביירות. מטוס תובלה, שיכול להיות שהיה בו חימוש לחיזבאללה. מטוס נוסעים לכאורה, וזה בדיוק מסוג המטוסים שנוסעים איתם את החימושים לחיזבאללה. הוא סב על עקבותיו וחוזר חזרה לטהרן. ישראל נערכת לעוד ימים ארוכים של לחימה, וכמובן העין פקוחה מזרחה. האם איראן תבחר או לא להצטרף גם היא למלחמה, כמו שהאיראנים נשמעים ביממה הזאת, הם גם עדיין לא החליטו. אוקיי, עוד מעט נחזור כאן לכל הערכות והתרחישים. איתך אנחנו הילה בקריה בתל אביב, שם נמשכות ונמשכים הדיונים והערכות לגבי המשך המלחמה. בהחלט, תודה רבה אודי. רק נגיד שמאחורינו נמצאת הקריה, אבל מתחתנו ועל אף איסור התקהלות מעל 1,000 איש במרכז, כמה מאות אנשים שבכל זאת הגיעו להפגין למען השבת החטופים, למען עסקה. ראש הממשלה גם נמצא פה בהתייעצויות פה מאחורינו. מוריה אסרף, כתבתנו המדינית, אנחנו רוצות לדבר על כמה נושאים. קודם כל, על מה שאנחנו שומעות כאן ועל המשך הערב, האם תהיה הצהרה עד כה? לדעתי, לא הייתה שום הצהרה מצד ראש הממשלה לגבי מה שהתחלנו. נכון, ראש הממשלה נתניהו נוחת לפני בערך 3 שעות מביקורו בארצות הברית ומגיע באופן ישיר כאן לקריה בתל אביב. בסביבתו אומרים לי שהוא שוקל הצהרה, זה לא צפוי נכון לעכשיו להיות פתוח לשאלות עיתונאים, אבל כן ייתכן והוא ישדר הצהרה בשידור חי בהמשך הערב. כרגע עדיין מתנהלים הדיונים בקריה כאן מאחורינו, יש כל מיני פורומים שמכונסים, בשלב זה אין כינוס של הקבינט המדיני-ביטחוני, יש כל מיני פורומים שמתכנסים כאן מאחורינו, ובהמשך הערב ראש הממשלה כן להבנתי צפוי לשאת דברים. זה ערב בילה שראש הממשלה ירצה לדבר בו לציבור הישראלי. ובשעה האחרונה אנחנו שומעים אמנם ברכות מצד נשיא ארצות הברית ביידן, אבל מאחורי הקלעים תמונה שונה. כן, תראי, אנחנו רואות גם מצד הנשיא ביידן עצמו, גם מצד גורמים אמריקנים שונים בשעות האחרונות, ממש הודעות שמברכות על ההתנהלות הישראלית, על הפעולה הישראלית, אבל ביממה האחרונה, למעשה כבר בשתי היממות האחרונות, מתנהלות שיחות סופר קשות בין בכירים ישראלים לבכירים אמריקנים. בכיר ישראלי שהיה שותף לאחת השיחות אומר לי, האמריקנים אמרו לנו, קונתם אותנו, נתתם תחושה שהולכים להפסקת אש, נתתם תחושה שהולכים למשא ומתן להפסקת אש, ובסוף הדברים שהיו בפועל היו אחרת. כן מזהים גם בישראל איזשהו שינוי בתפיסה האמריקנית בשעות האחרונות, הבנה שאולי הפעולה הישראלית יכולה לסייע גם לסגירת המערכה בדרום, גם להשבת התושבים הביתה בצפון ולמעשה לסגירת גם האירוע הזה בצפון, אבל האמריקנים בשיחות מאוד קשות עם בכירים ישראלים, כאשר כל זה קורה כאמור, כאשר נתניהו נמצא בארצות הברית במסגרת הביקור שלו שם, הדיונים כאן בקריה באחורינו נמשכים כל הזמן. רק נאמר שגורם מדיני בכיר אומר לנו בדקות האחרונות, אנחנו ישראל לא מעוניינים במלחמה רחבה, אם חיזבאללה ימסור את האש ויקבל תנאים שיאפשרו את חזרת התושבים לבתיהם, אנחנו מוכנים ללכת לשם. ועם החיסול הזה שהוא כמובן משמח כל ישראלי ויהודי באשר הוא, בסוף צריך להיות מתורגם למשהו אסטרטגי, למשהו מדיני, כדי לאפשר את חזרת התושבים הביתה. והניסיון פה הוא בעצם לא לקשור בין הזירות, בין הצפון לדרום. בישראל אומרים החיסול הזה עשוי לסייע בניתוק הזירות, בכך שאפשר יהיה ללכת להסדרה, להסדר מדיני בצפון, מבלי שזה יהיה קשור למה שקורה. אנחנו כמובן נרחיב על כך בהמשך. גית אמרי, אנחנו גם נרחיב על ההיבט האמריקני בהמשך. בחזרה אליך אודי בינתיים. תודה רבה אילה. בשנה האחרונה האפשרות של חיסול נסראללה הייתה באוויר, אבל בכל פעם התקבלה החלטה להמתין. רביב דרוקר, למה עכשיו?
ואיך הופכים את המהלך הזה למהלך שמוביל להסדר אסטרטגי רחב יותר? תראה, בשבועיים האחרונים כבר התקבלה החלטה להוריד אותו, יכול להיות שזה היה כבר לפני כן, אבל זה הפך להיות דיונים מעשיים שהיו די דחופים בעניין הזה, עד כדי כך שלפני מספר ימים, נדמה לי באזור השלושה ימים, היו כבר מטוסים באוויר במטרה להוריד אותו, אבל אז ראש הממשלה החליט להחזיר אותם, לא בגלל מורח לב, אלא מכיוון שלא היה ביטחון שהוא באמת יגיע לאותו מקום שעומדים להפציץ, ואז הייתה הערכה או חשש, שאם זה יתבצע והוא לא יחוסל, אז הוא לגמרי ייעלם ולא נדע להגיע אליו, ולכן הוחלט לדחות את זה ולבצע את זה רק עכשיו. צריך, אני רוצה להגיד גם עוד דבר, שאין ספק שעד עכשיו הירי של חיזבאללה הוא הרבה הרבה פחות עם מה שאנחנו יודעים, חושבים שיודעים, דמיינו שיש להם יכולות, ואני לא יודע לתת הערכה מלאה למה זה, האם זה... באמת כי הפיקוד ושליטה שלהם שבורים, או היכולות לא היו קיימות מלכתחילה, או הם לא רוצים. אני רק יודע דבר אחד, שדווקא ארגונים במצב הזה, שהצמרת פתאום לא נמצאת, ואין מי שיקבל החלטות, יכולים להמשיך במלחמת התשה כזאת לאורך הרבה מאוד זמן. שיכול להיות שמלחמת התשה הזאת היא לא מה שחששנו ממנו, שתל אביב תשותק ועל התה גמורה בכל המדינה. אבל עדיין, אם הוא משתק את קו חיפה וצפונה, או אפילו עמק ישראל וצפונה, וגורם להפרת שגרה, אפילו למזלנו עד עכשיו בלי קורבנות בנפש, זה הרבה מאוד. ואם אין מישהו שם שיכול לקבל החלטה על הסדרה, זה יכול להימשך ככה חודשים. עכשיו, אתה שומע את הדיווחים שנוגה, שבטח תכף תשמעו, על כמעט מצור אווירי על ישראל, אין כמעט חברות תקופה שפועלות, כי בגלל החשש שזה ימשיך ליותר מזה, אתה מבין שבצד התועלת העצומה מחיסון נסראללה, יכול להיות שיש פה גם נזק. כן, אביב, אתה נשאר איתנו, יש עוד כמה שאלות לגבי המתיחות עם האמריקנים. חזי סימנטוב, פרשנים לעיני ערבים. תראה, אני אמשיך בדיוק מהדברים שרביב סיים. מי נותר בצמרת של חיזבאללה אחרי החיסולים? האם יש בכלל יורש מיועד לנסראללה, שאיתו אפשר יהיה לשאת ולתת באש או באמצעים אחרים? תראה, רוב הצמרת המדינית שיכולה לרשת את תפקיד מזכ"ל חיזבאללה בעצם חוסלה. רובה חוסלה בתקיפות הישראליות בשבועיים האחרונים. נותרו שניים או שלושה בולטים שיכולים להיכנס לתפקיד הזה. אחד מהם זה נעים קאסם, מי שמכהן עד אתמול כסגנו של חסן נסראללה, סמזכ"ל חיזבאללה, והשני הוא היורש המיועד, האשם ספי א-דין, שהוא בעצם בן דודה של נסראללה מצד אמו, והאיש הזה מקורב מאוד לאיראן. אחיו, עבדאללה ספי א-דין, הוא נציג חיזבאללה באיראן. ובעצם האיש הזה הוא מי שאיראן סימנה אותו, וגם מי שנסראללה סימן אותו כיורש שלו, אם וכאשר הוא יחוסל, וזה אכן קרה. צריך לומר שהקו שהאיש הזה ינקוט בו הוא קו דומה לחסן נסראללה. עכשיו שאלת השאלות, האם הוא ינקוט בקו של התשה והסכם כדי לשקם את חיזבאללה, או נקמה עד כדי סיכון חיזבאללה וקיומו בלבנון. כן, תודה רבה חזי. אתה גם נשאר איתנו, אור אלר כתבנו, הצבאי חיזבאללה יורה, בינתיים הרי שלו לא אפקטיבי למזלנו. וגם לא כמו שחשבנו. והשאלה הגדולה היא, מה החות'ים בסוף, בטיל אחד, מצליחים להכניס חצי מדינה למקלטים, האם הם מתואמים עם חיזבאללה, או שזה פשוט האווירה בשכונה. חופשי. כן. תשמע, צריך לציין, החיזבאללה עצמו ניסה כנראה פעמיים היום להגיע למרכז, טיל אחד נופל בחווארה, בעיירה הפלסטינית חווארה ליד שכם, טיל אחר הולך לים מצפון לגוש דן, כלומר, ייתכן שהם כן ניסו להגיע למרכז היום, החיזבאללה, אבל באמת היום בשעת אחר הצהריים, יום שבת, מיליונים פתאום שומעים אזעקה ממודיעין ועד כל גוש דן ותל אביב וגבעתיים ופתח תקווה, שוב טיל קרקע קרקע שיורים החות'ים, טיל שני כבר תוך שלושה ימים, היה גם הרי טיל ביום חמישי בלילה, ושוב הצלחה למערכת החץ שמצליחה ליירט את הטיל קרקע-קרקע הזה רחוק מחוץ לגבולות המדינה, ובעקבות האירוע הזה אתה מתחיל שוב לשמוע לא יהיה מנוס לטייסי חיל האוויר עם כל המלחמה בצפון והמלחמה בעזה, לבקר שוב כמעט 2,000 קילומטר מכאן בתימן, כי אחרי התקיפה ההיא בנמל חודיידה ראינו ירידה מסוימת בפעילות של החות'ים, כאן הם כנראה מתואמים עם החיזבאללה, ורוצים לעזור לאחיהם בציר השיעי הרדיקלי האיראני, כנראה גם עם דחיפה של האיראנים, ושוב, אנחנו לא רואים שאנחנו מצליחים להרתיע אותם בשום צורה מפעולה. בינתיים התקיפות הישראליות נמשכות, ועכשיו אנחנו מדוברים על תקיפה נוספת סמוך לשדה התעופה הבינלאומי של ביירות, מדרום לביירות, אנחנו עדיין לא יודעים מה היעד, אבל אתה רואה צהל מנסה להמשיך ולגרוע מהיכולות של חיזבאללה. באזורים האלה נמצאים לא מעט מהטילים הכבדים והמדויקים של חיזבאללה. מבצע סדר חדש הוא כנראה הפעולה הכי משמעותית של צהל מאז השבעה באוקטובר. פרשננו הצבאי אלון מדוד, אתה עם עוד פרטים מאחורי הקלעים
מאחורי המבצע הזה. בעצם מה שראינו אתמול זה את ארגון חיזבאללה חווה את השבעה באוקטובר שלו, ממש כמו ישראל בעזה. חיזבאללה טעה עמוקות בערכת היריב שעומד מולו, לא העריך נכון את החולשות שלו עצמו, ושילם מחיר כואב, אולי אפילו מחיר אנוש. המלחמה בצפון היא בכלל תמונת מראה, תמונה הפוכה של מה שקרה לנו בעזה. אם בעזה, ערב המלחמה, ישראל עשתה בעיקר הגנה, פעלה רק בתגובה על מה שעושה החמאס, סבלה מחולשה מודיעינית, לא ראתה את חולשותיה שלה, במלחמה בצפון קרה בדיוק ההפך. ישראל יצאה להתקפה, היא זו שלקחה את היוזמה, יש לה עליונות מודיעינית שמאפשרת להביא לידי ביטוי את כל העוצמות שלה, והמתקפה אתמול יצאה לדרך בחסות תרגיל הונאה שאפשר אותה, הונאה שהתנהלה בכמה ממדים. ביום שלישי התקיים דיון ראשון ברעיון לחסל את הנהגת חיזבאללה, למחרת, ביום רביעי, נתן ראש הממשלה אישור עקרוני להתקדם במבצע לחיסול ההנהגה. במקביל פנו האמריקנים עם ההצעה שלהם להפסקת אש, וישראל השיבה לה בחיוב. בלילה שבין רביעי לחמישי יצא ראש הממשלה לניו יורק, עוד בטרם הוא אישר את החיסול, אבל המהלך הזה שידר לחיזבאללה שישראל לא תיזום שום מהלך משמעותי בזמן שראש הממשלה נמצא בארצות הברית. למחרת הפיץ צה"ל תמונות של הכוחות שנצברים בצפון והסיט בעצם את תשומת הלב של חיזבאללה למהלך הקרקעי שישראל מתכננת. חמישי בערב הקבינט אישר, ושלושת הצעדים, האור הירוק להפסקת אש, נסיעת נתניהו לאום וגיוס המילואים לצפון, כל אלה גרמו לנסראללה לעשות את הטעות ולהתכנס עם בכירי הארגון אתמול בדאחיה בשישי בצהריים. נוצרה הזדמנות, וב-6:20 בערב נפלו הפצצות על הבונקר. אז בשלושה חודשים ישראל הצליחה לחסל את רוב הנהגת חמאס וחיזבאללה. זה התחיל במוחמד דף, רמטכ"ל חמאס, המשיך ברמטכ"ל חיזבאללה מוחסן, בראש הלשכה המדינית של חמאס הנייה, ואתמול מנהיג חיזבאללה, חסן נסראללה, שתמיד התגאה ביכולת שלו לקרוא את ישראל, טעה שוב, הפעם הוא טעה בגדול. החיסול שלו פותח לישראל הזדמנות להכריע את חיזבאללה, ורצף הפעולות שלנו גם שולח מסר ברור לראש התמנון, לאיראן. מי שהצליח להגיע לנסראללה, יכול להגיע גם לצמרת האיראנית, אף אחד לא חסין.